אני רוצה להזמין את גיא מירון, פרופסור גיא מירון, שהוא ראש המחלקה להיסטוריה. חכה, אני אגיד עליך משהו. שהוא ראש המחלקה להיסטוריה, חדש, ותהיה לך עבודה קשה, אבל בהצלחה. אני חושב שזה הכנס הראשון, לא? אנחנו עושים את זה בשיתוף המחלקה להיסטוריה והמחלקה לסוציולוגיה באוניברסיטה הפתוחה. שי מלמד היסטוריה יהודית במחלקה להיסטוריה ופילוסופיה ומדעי היהדות אצלנו. הוא גם חבר בצוות המכון הבינלאומי לחקר השואה ביד ושם. תחומי המחקר העיקריים שלו זה יהדות גרמניה ומרכז אירופה בעידן המודרני, זהות יהודית וזיכרון היסטורי, היסטוריוגרפיה יהודית וישראלית. הספר שלו, משם לכאן, בגוף ראשון, זיכרונותיהם של יוצאי גרמניה בישראל, זכה להרבה שבחים, ורק לפני דקה למדתי שמי שהוציא את הספר זה פרופסור צימרמן שהוא איתנו. אז בבקשה גיא. תודה רבה. הרבה פעמים מי שמברך בפתיחה של כנס בא מתחום שונה לחלוטין מהתחום שהכנס עוסק בו. במקרה הזה אני בא מתחום קרוב, אני לא יכול להתיימר להיות חוקר של הקורבנות הלא יהודים של המשטר הנאצי, לכן אין לי להרצאה פה, אבל יש לי שני, אני רוצה להתייחס לשני אירועים, לשני זיכרונות שלי שאיכשהו נוגעים לעניין הזה ואולי ככה יכולים להתחיל להניע את הדיון והשיחה. לפני עשור וחצי, 15 שנה בערך, הייתי בגרמניה וביקרתי בעיר היידלברג, במוזיאון המרכזי של קהילת הסינטי ורומא, שאנחנו קוראים לו בעברית הקהילה הצוענית, בשפה הגרמנית המושג הזה כבר הוא לא פוליטיקלי קורקט, ופגשתי אדם מאוד מרשים בשם רומני רוזה, שהוא נשיא ארגון הגג של הקהילה הזאת בגרמניה, והתפתחה שיחה, אני הייתי עם עוד כמה אנשים מקבוצה ישראלית, ומאוד בלטו שם שני דברים. אחד, החשיבות העצומה בעיניהם של להנחיח את ההיסטוריה הצוענית, את ההיסטוריה של הקבוצה שמהם הם באים כהיסטוריה ארוכת טווח, כהיסטוריה עם תרבות, לראות את עצמם לא כאובייקט של רדיפות בלבד, אלא כסובייקט היסטורי, וזה מאוד מתחבר לאופן שבו אני יודע מהפרקטיקות של חינוך והנחלת זיכרון השואה בהקשר שלנו, איך אנחנו מתייחסים לעניין הזה. הדבר השני שהיה יותר טעון מבחינתי זה תחושת האלבון שלו, שאני מאוד זוכר אותה, שלו ושל אחרים, מהיחס שהוא חווה מהרבה ישראלים, שבעצם עסוקים בלא להכחיש, אבל לגמד או להקטין, כפי שהוא חווה את זה בזמנו, את האסון הצועני, ולהגיד כל הזמן, אולי נכון שהיו כך וכך נפגעים, אבל הסיפור שלנו הוא סיפור ייחודי. אז זה מומנט אחד שגרם לי באמת לחשוב על העניין הזה. וכמה שנים לאחר מכן הייתי בפולין, בסמינר של שבועיים שהיה באושוויץ, בעוונותיי, של עובדי אתרי הנצחה הישראלים מכל מיני מוסדות. ואני זוכר, לקח לי זמן, זה היה ביקור הראשון המשמעותי שלי בפולין, להבין את העובדה שבשביל הציבור הפולני ובזיכרון הפולני, אושוויץ זה המקום של האסון הפולני. היו שם גם יהודים, אבל בעצם זה המקום של האסון הפולני. ולהבין שכך הם רואים את הדברים, להבין שבאיזשהו מקום, ושוב, הקבלה לנרטיב שלנו מאוד, מאוד מעניינת, שבשבילם זה גם לא בא מה שנקרא out of the blue, אלא זה הולך עם היסטוריה של מרטירולוגיה ותפיסת סבל פולנית שהולכת הרבה מאוד אחורה. הרי פגעו בהם וחילקו אותם ופגעו בריבונות שלהם, והם לא בדיוק יצאו לגלות כמו הסיפור שלנו, אבל איזושהי טראומה היסטורית שהולכת הרבה מאוד שנים אחורה, ועל זה באה הקטסטרופה הנאצית. אני זוכר את הדיונים הסוערים שזורר בתוך הקבוצה, ואחד המשתתפים שם שהיה מישהו שהיה יותר קשור לשיח הפולני, הוא אמר, חברים, אין לכם מה לדאוג, ניצחנו. מבחינת העולם הגדול ובטח המערב, אנחנו הקורבנות הגדולים, ועכשיו אפשר להיות נדיבים ולראות גם את הפרספקטיבה של אחרים. כן? וזה מאוד העיר את עיניי. כן? אני חושב שיש הרבה מאוד חשיבות לעיסוק בנושאים האלה וליום עיון מהסוג הזה, דווקא בישראל ודווקא בעברית. מעבר לחשיבות ההיסטורית, אני חושב שאל מול תופעות שאנחנו רואים סביבנו, של אתנוצנטריות, של גזענות, של ראיית מה שנקרא לקחי השואה, מאוד קשה לי עם המושג הזה, אני משתדל להיפרד ממנו, אני לא חושב שזה מושג היסטורי בכלל, אין, יש אירועים היסטוריים וכל אחד מאיתנו או כל קבוצה מאיתנו יכולה להפיק מזה את ההבנות שלה, את התובנות שלה, אין לקחים אובייקטיביים, כן, אבל יש ניסיון לנקס ולייצר או להמציא
לקחים כאלה ואחרים, ולפעמים זה הולך לכיוונים מאוד מאוד אתנוצנטריים, ואפילו גזענים ואפילו אלימים, ואני לא צריך להסביר למה אני מדבר, בטח בפני הציבור הזה, ולכן יש חשיבות מאוד גדולה לשיח הזה, לזה שהוא מתקיים בעברית. כמו שיאיר הזכיר, אני בא מהתחום של, של חקר השואה, ואני חושב שההתעלמות היא הולכת ומתקרסמת, אבל היא עדיין קיימת גם בציבור החוקרים, ואם לא ההתעלמות, אז ניסיון לגמד את הנרטיבים של קבוצות אחרות, היא גם פוגעת בנו במובן שהיא הופכת את חקר השואה הישראלי, או עלולה להפוך אותו, אני לא רוצה להשתמש בפרפרזות, בביטויים קיצוניים מדי, עלולה להפוך אותו למנותק מהשיח הרחב יותר שמתרחש בעולם, וזאת תהיה בעיה מאוד מאוד גדולה. לכן אני רואה חשיבות רבה מאוד לנושאים האלה, ואני מקווה שכולנו נלמד מיום העיון הזה, ובכלל הפרויקט שאנחנו מציינים כאן, והקהילה המחקרית שמתכנסת פה, אני מקווה שעוד יניבו פירות רבים. תודה רבה.